אז מה קורה חלבונים וחלבונות שלי? ברוכים הבאים לעוד סרטון מדהים, והפעם בסרטון אני הולך לאכול כמו האחד והיחיד, ג'ון סינה! ג'ון סינה, אלוף ה-WWE, והשחקן המדהים שאתם ראיתם בהרבה מאוד סרטים, אז תשארו את סוף הסרטון ותראו כמה הבן אדם הזה אוכל. אז ארוחה ראשונה חברים, חלבונים, חלבונות שלי, השעה 7 בבוקר, עייפות בוקר ניכרת. אנחנו כאן עם 4 scrambled egg של ג'ון סינה. You can't see me, זה שאתם רואים אותי זה מפתיע, רפרנסים לג'ון סינה, יהיה פה הרבה בדיחות גרועות, אז תהיו מוכנים להמשך. ויש לנו פה 100 גרם של אוטמיל עם קצת צימוקים מעל, וסקרמבולד אפל, שלקחתי תפוח בעצמי ועשיתי אותו סקרמבולד בעצמי, שמתי מים עם תפוח, זה אולי נראה דוחה אבל זה נשמע לי מאוד טעים, שזה ריח מדהים של אוטמיל עם תפוח, אבל 100 גרם זה המון המון, וארבע ביצים שלמות זה ממש סבבה. יש לנו פה ארוחה נחמדה ביותר, אני אוכל את זה, אני נשתה את זה. חמודה, סקרמבולד תפוח. אנחנו ניתן אותה בארוחת בוקר ונמשיך, יש לנו 7 ארוחות היום. קמנו מוקדם כדי לטרוף את כולם, בואו נתחיל. אחד מתוך 10, אני לא מצליח לאהוב קוואקר, פשוט לא אוהב את זה, זה מגיל אותי. אנחנו נפגש בארוחה הבאה ואני הולך לשתות קצת מים כי יבש לי. בום, טוב, ארוחה שנייה של הגדול מכולם, ג'ון סינה. אוקיי, בארוחה השנייה הוא כותב 200 עד 250 קלוריות פרוטאין בר, חברים וחלבונות שלי. 200 עד 250 קלוריות זה בדיוק חטיף חלבון המדהים ביותר בעולם שאנחנו דירגנו אותו במקום הראשון, הסינמון רול של אולין, שיש בו בדיוק כ-208 קלוריות על 20 גרם חלבון, שזה נפלא, מדהים ויפה. אהבתי ביותר שג'ון סינה שלנו אוכל חטיפי חלבון כמוני. בום, ארוחה מספר 2 מתוך 7, let's go. ארוחה מספר 3, חברים וחברות, יש עוד ארוחה אחת אחרי זה ואז אימון, האימון הולך להיות מטורף. רגע, עוד אחד. תודה רבה לכל מי שכתב לי לבריאות, ורגע, זה הזמן לכתוב לבריאות למטה, זה הזמן לעקוב אחרי הערוץ הזה, כי אנחנו הולכים לעשות עוד הרבה מאוד אנשים שאתם מבקשים ממני מי אתם רוצים לראות שאני הולך לעשות את התוכנית אימונים שלו פלוס התפריט שלו במהלך יום שלם 24 שעות כמו ג'ון סינה היום. אני גדלתי על ג'ון סינה, מסתבר שעכשיו הוא באמת כוכב על, ולא יודעת את כמה הוא כוכב בכל הסרטים האלה החדשים של מהיר ועצבני וכל אלה. אני ממש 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 אוהב את ג'ון סינה, ואנחנו עכשיו בארוחה השלישית. יש לנו פה 1 cup, כוס אחת של פסטישה של פסטה עם עוד 2 חתכות צ'יקן ברס, וזה אחלה ואחלה של ארוחה, בתוספת, שימו לב, סלד. אנחנו נוסיף את הסלט הזה לארוחה שלנו, וג'ון סינה, אתה מזואנינה. אחלה ואחלה של ארוחה של ג'ון סינה, שימו לב לדבר היפה הזה. הוא לא מוסיף לא קטשופ ולא ברביקיו כמו מהוולוגים הקודמים של האנשים הקודמים שעשיתי, אתם מוזמנים ללכת לראות פלינג ברגע זה. התפריט פה מול העיניים שלי, נותן אותה כמו כל ארוחה, הוא משתמש בסכין ומזלג והוא אוכל דרך הפה, זה ממש מוזר, אבל אנחנו נעשה את זה. ואנחנו ג'ון סינה היום, מה אני מבלבל את המוח? אני לא יודע. נגיד לכם שנהניתי? התשובה היא כן. נגיד לכם שסבתי? התשובה היא לא. אבל אני לא אינדיקציה לשום דבר, ג'ון סינה יודע מהו סינה. ואנחנו נמשיך לארוחה הבאה שתהיה יותר טובה אפילו מהארוחה הזאת, וסוף סוף נגיע לאימון, אולי אז ג'ון סינה יפתיע אותי. למרות שהוא יפתיע אותי עם החטיף חלבון, ממש מוזר, איזה מין בדי בילדר אוכל חטיף חלבון? אני מיל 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 נאמבר 4. אז אנחנו פה בעמדת היופי יופי שאני עונה למתאמנים, תודה רבה לשלושת המתאמנים החדשים היום בתוכנית, אני שמח מאוד לעשות להם תוכנית אימונים, אבל אנחנו לא באנו לדבר על זה, באנו לדבר על ג'ון סינה. לא משנה. ארוחה לפני אימון של ג'וני סיני, החמודי שלנו, הוא שם בתוך פיטה טונה. עכשיו זה מאוד יבש, מאוד מאוד יבש, לכן שמנו את זה בטוסטר. לא יודע אם הוא עושה את זה, אבל אני עושה את זה, כי אני גם כמו ג'ון סינה, גבר רצח. חברים, נותנים אותה בראש בפיטה הזאת, מאוד יבשה, ויהיה נחמד. יאללה ביי. טוב, שיחת זום מתאמן, היה אחלה של ארוחה, תודה רבה לכולם. אנחנו ניפגש באימון של ג'ון סינה. די, נמאס לי מזה. טוב, אז ג'ון סינה, כמו ג'ון סינה, עושה אימון מאוד מוזר. החלוקה שלו היא אימון לכל שריר. יש לו אימון רגליים, יש לו אימון כתפיים, יש לו אימון ידיים, אימון חזה, אימון גב, כל שריר בנפרד. היום אנחנו הולכים לעשות את האימון כתפיים שלו. בונזי. היי. בוא נתחיל, בוא נראה מה יהיה. Thank you.
זה היה מאוד קשה, כי יש לו הרבה סטים והרבה מאוד חזרות והרבה מאוד תרגילים. מלא תרגילים, לא נגיד שיש כל כך הרבה תרגילים עם כתפיים. ממש הרבה תרגילים ווריאציות דומות, ממש קשור, הכתפיים שלו בפאמפ מטורף, ויש בארוחה הבאה. אנחנו קודם עם הארוחה הענקית ביותר הבאה שלנו. אני לא מבין את הקטע של ג'וני לשים ארוחה כארוחה פצפונת של 2 סקופס, פוס שתי סקופים של חלבון, זהו. זאת ארוחה מבחינתו. למה לא להוסיף את זה פשוט לארוחה אחרת ולעשות פחות ארוחות, אחי? כל כמה זמן אתה אוכל? כל שעתיים? כל שעה? ברו, אני משבע בבוקר ער, זה ארוחה חמישית, וזה נחשב ארוחה? זה פצפון, זה ארוחת ביניים, זה בין לבין. לא יודע, חוץ מזה יש לנו עוד פאקינג זה ועוד שתי ארוחות. פאקינג 3 ארוחות. סיוט וגיהנום, ג'ון סינה, בחיים. כמובן שהאבקת חלבון הזאת היא של מי פרוטיין, וואי צ'וקלט חברים, טעם טוב, לאינבל פה בבית אין את הסינמון דניש, גם אצלי נגמר הסינמון דניש, כמובן שזה הטעם האהוב עליי והחביב ביותר, אז התפשרנו על וואי צ'וקלט. ארוחה מספר 5 הסתיימה לה, בבקשה חברים, תראו איזה יופי. נשארו עוד שניים, עוד שעה אני כבר צריך לאכול. אחלה ג'ון סינה, טוטולוטו. כמה עוד, מה שנקרא, כמה עוד ארוחות, וארוחות רציניות ביותר. שימו לב, ארוחת לילה, ארוחה לפני האחרונה, סוף סוף, יש לנו פה קצת ברוקלי, ועוד פעם, כוס פסטה עם שתי חתכות של צ'יקן ברסט. אני רוצה להגיד לכם שאני לא כל כך רעב ולא כל כך שבע. אני די. מבחינתי זאת ארוחה אחרונה, אבל יש עוד ארוחה אחרי זה. ומה שמציל את הארוחה הזאת, זה שימו לב, חברים וחברות, ברביקיו סאוס. גם ג'ון סינה מוסיף ברביקיו סוס לארוחה הזאת שלו. לא לכל ארוחה כמו רוני קולמן, אבל גם לארוחה הזאת, חברים וחברות, יש לנו ברביקיו סאוס. יפה מאוד. ולפני הארוחה המדהימה הזאת, אני רוצה להגיד לכולכם, פלינג, פה סאב לערוץ, ולתת לייק לסרטון הזה, כי הוא חשוב ביותר, כי הסרטון הבא יהיה אפילו עוד יותר מטורף. כמובן, לפי מה שאתם מבקשים, לפי האנשים שאתם מבקשים שאני אעשה סרטונים ואוכל כמוהם, אני עושה. שיהיה בתיאבון. כמעט חצות, משכתי את הארוחה הזאת כמה שיותר קדימה כדי שאני אוכל באמת לחכות בין הארוחה לארוחה ולא לאכול אותה משאר אחת אחרי השנייה. שימו לב דבר נפלא, שאני פעם חשבתי שאני המצאתי את זה, אבל מסתבר שלא, היו פה עוד לפניי אנשים גאונים שהמציאו את השילוב המדהים הזה, וזה ג'ון סינה חברים. קוטג' צ'יז עם סקופ חלבון, שמים אותם אחד על השני ונותנים ערבוביאדה של החיים, זה יוצא באמת טעים ברמות. בהכנה לתחרות שלי האחרונה עשיתי את זה הרבה, והייתי בטוח שאני המצאתי את זה. אנשים צחקו עליי ואמרו לי שאני מגעיל, שזה שילוב לא טעים, אבל זה שילוב מטורף. קוטג' מתוק בטירוף, להפוך קוטג' לכינוח, וזה מה שפאקינג ג'ון סינה עושה. ואם ג'ון סינה עושה את זה, גם שון סינה עושה את זה. אין לי מושג איך לא את הבדיחה הזאת עד עכשיו. נדיר בטירוף. שבע ארוחות, זה מה שקורה פה לג'ון סינה. אחלה ג'ון סינה, תודה רבה לך. אני הייתי נותן לדבר הזה לא הרבה במדד שלי, כי אני לא אוהב את הרעיון הזה של שבע ארוחות. זה ארוחות די קטנות והן די פותחות את התיאבון. מה שלמדנו פה מהתפריט המעניין הזה של ג'ון סינה, שהוא באמת מחלק את הארוחות שלו ליותר מדי ארוחות. ברו, אני רוצה לחלק את זה בחצי. אני רוצה לאכול ארבע ארוחות ביום. זה לא חצי, אבל ארבע ארוחות ביום שהן יותר גדולות ויותר מסביעות, ואז אני לא צריך להכניס כל פעם ארוחה ועוד פעם ארוחה ועוד פעם ארוחה, והן קטנות, קטנות, חמודות, ארוחות, ארוחות. כאילו כל היום מחוץ לבית יש לו רק סנקים כל הזמן. לא אהבתי את זה, לא התחברתי לזה בכלל, אבל ג'ון סינה, אני אוהב אותך מאוד, גדלתי עליך, ואנחנו נסיים את הוולוג המדהים הזה ונתראה בוולוג הבא, שיהיה הרבה יותר מטורף מהוולוג הזה, ויהיה על מישהו אחר שאתם תכתבו לי פה בתגובות. תודה רבה לכם חלבונים שלי, להתראות.